וזכו את בואך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה, והגיעו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. עד אשר לא תחשך השמש והאור, והירח והכוכבים, ושבו האבים אחר הגשם. ביום שיזו שומרי הבית והתעוותו אנשי החיל, ובטלו התוכנות כי מיעטו, וחשכו הרועות בערובות. וסוגרו דלתיים בשוק בשפל כל התחנה, ויקום לכל הציפור וישחו כל בנות השיר. גם מגבוה יראו וחתחתים בדרך, וינץ השקט ויסתבל חגב, ותפר האביונה, כי הולך האדם אל בית עולמו, וסבבו בשוק הסופדים. עד אשר לא ייראה הבל הכסף, ותרוץ גולת הזהב, ותישבר כל על המבוע, ונרוץ הגלגל אל הבור. וישוב העפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. הבל הבלים אמר הקהלת הכל הבל. ויותר שהיה קהלת חכם, עוד לימד דעת את העם, ואיזן פי חיקר תיקן משלים הרבה. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ, וכתוב יושר דברי אמת. דברי חכמים כדרבונות, וכמסמרות נטועים בעלי הסופות, ניתנו מרועה אחד. ויותר מהמה בני היזהר, עשות ספרים הרבה אין קץ, ולחג הרבה יגעת בשר. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט על כל נעלם, אם טוב ואם רע.